מוריי ורבותיי, אני רוצה להגיד שיעור על עניין של racial discrimination. באמת, השם של אשתי זה רייצ'ל. not racial, רייצ'ל. זה רחל. כל פעם שאשתי לא שמעת מה שאני אמרתי לה, אז אני צועק, זה racial discrimination. כי רייצ'ל discriminates her husband. אבל לא, זה רק בדיחה. אני רוצה לדבר מה שנקרא racial discrimination. מה זה racial discrimination? פה בארץ, racial discrimination הוא שיש אשכנזים וספרדים. בדרך כלל, האשכנזים רואים את הספרדים כמו סוג ב', וזה ראשית כל כנגד התורה, כי כל יהודי הוא חשוב אצל הקדוש ברוך הוא, וגם באמת אברהם אבינו הוא בא מעיראק, הוא נולד בעיראק, בעיר קסדים זה עיראק. Ur, that's the city in Iraq. So if Avraham Avinu came from Iraq, he was a Sephardi. He had a dark skin. So if you're making choizik, אם אתם עושים צחוק מהספרדים, אז אתם עושים צחוק מאברהם אבינו, וגם מיצחק וגם מיעקב. זה כנגד התורה, וזה לא דבר נורמלי. כי אנחנו חיים ביחד, יש הרבה שידוכים בין אשכנזים וספרדים, וחבל לעשות מישהו מכלל ישראל סוג ב'. תראה מה שהגמרא אומר, 10 יוחסין עלו מבבל לארץ ישראל, בזמן של עזרא הסופר. הגמרא אומר שהם היה יוחסין. למה יוחסין? כי הם יהודים. יהודי זה יחס. אז הגמרא אומר ככה, היה כהנים, לוויים, ישראלים, ממזרים, נסינים, גבעונים, האנשים שלא יודעים מי אבא שלהם היה, מי אמא שלהם היה. בקיצור, יש להם יחס, הם יהודים. זרע אברהם יצחק יעקב. לפחות ספק שהם זרע אברהם יצחק ויעקב. אז זה ממש עוולה גדול שאי אפשר לתואר. עכשיו, פעם ישבתי עם אסיפה, והיה דיווח, ספרדים, אשכנזים, אז אני אמרתי להם, למה יש כל כך הרבה שידוכים בין אשכנזים והספרדים? מה זאת אומרת? שאם אתה לא יכול להשיג אשכנזי, אז אתה לוקח ספרדי, נכון? ואותו דבר בספרדי, אם הוא לא יכול להשיג ספרדי, הוא משיג אשכנזי. אבל זה לא אומר שיש סוגים, סוג א', סוג ב'. זה שידוכים. מישהו אוהב יותר ספרדים, הוא אוהב יותר ממשפחה שלו, מישהו אוהב יותר מצא בחורה נחמדה או בחור נחמד, עושה שידוך. אבל חס וחלילה לא להגיד שזה סוג ב'. אז באותו אסיפה מישהו אמר לי, אני אגיד לך למה הספרדים הם סוג ב'. אז הוא הסביר לי ככה, אתה אף פעם לא תראה שאשכנזייה יעשה ספונג'ה בבית של ספרדיה. אבל להפוך, אתה תראה כל הזמן. יש הרבה ספרדיות שעובדים, עושים ספונג'ה בבית של אשכנזים. אמרתי לו, בשביל זה אתה חושב שהספרדיה היא סוג ב'? אדרבה. אצלי זה להפוך. האשכנזי לא הולך לעבוד, ולא אכפת אם אין לו
לתת לילדים שלו לאכול והלבשה, והספרדיה יש לו המסירת נפש לילדים שלו, ובדרך כלל הספרדים יש להם יותר מסירת נפש לילדים שלהם. בשביל זה אתה קורא אותה סוג ב', אני לא מבין את זה. ואז אחרי השיחה הרבה אנשים אומרים, הרב רוזנברג, אתה באמת צודק. זה חבל על הזמן לקרוא יהודי סוג א' או סוג ב'. כולנו בני איש אחד אנחנו זרע אברהם, יצחק ויעקב. ובכלל אמרתי להם, תדע לכם שהספרדים טוענים שלאשכנזים אין להם יחס בכלל. הם ממשפחת גרים באשכנז. כי באמת האבות הקדושים הם היה dark skin. ופתאום איך שיש יהודים שהם white skin. בקיצור, על זה יכולים לדבר הרבה, כי באמת רש"י כותב שהשבטים נסעו שהשבטים נסעו לביתם של כנען, ואולי הם היו לבנים או שחורים, זה לא אכפת, זה לא העיקר. העיקר שאני רוצה להגיע זה ככה. אנחנו בארצות הברית ראינו שהיה דבר שזה מאוד קשה לדבר, לקחו בנות ושלחו אותם הביתה רק בשביל שהם ספרדים, או היה הרבה ששלחו אותם הביתה בשביל שאבא שלו הוא לא בן תורה, הוא לא לומד בכולל, ועוד שטויות כאלו. וכל השטויות האלו זה ממש רצח. אני מכיר בן אדם שהוא בגיל 60 עכשיו, כשהוא היה בחדר, אבא שלו לא היה לו כסף לשלם, לקחו אותו מאמצע החדר, שלחו אותו הביתה. הוא אף פעם לא חזר לחדר, הוא היה ברחוב הרבה שנים. ברוך השם, הוא לקח אישה, נשא אישה, ויש לו, אני חושב, 17 ילדים, הוא מחנך אותם, ממש זה לא יאומן איך הוא עושה את זה. וגם ברוך השם הוא עשיר גדול, יש לו נכסים בניו יורק. כשאתה לוקח בחור ואתה זורק אותו, או בחורה, זה בדרך כלל הם הולכים הרבה רחוק מיהדות. זה יש ממש, אתה יכול לספור על הידיים כמה שבאו חזרה. ואפילו הבן אדם הזה שבא חזרה, בלב שלו יש לו שנאה נגד הרבנים, יש לו שנאה נגד המלמדים, נגד המנהלים, ואפילו נגד התורה. כי הוא טוען כי אם הם היה באמת יהודים דתיים, אם מנהגים את עצמם כפי התורה, זה אסור לעשות דבר כזה. והוא עכשיו בגיל 60, ואני אמרתי לו, יש לך כעס כל כך גדול, אני מבקש ממך שתלך לפסיכיאטר. והוא אמר לי, אני אשמע לך, כי זה כואב לי. תשמע, יש 17 ילדים, רובם נשואים, כולם שומרים תורה ומצוות, והוא עדיין לא שכח שלקחו אותם מהחדר ושלחו אותו הביתה, בשביל שאבא שלו אז לא היה לו כסף, כי זה היה אחרי שבאו אחרי המלחמה, ולא כל אחד היה יכול להסתדר את עצמו. עכשיו נבוא לפרשה שלנו. לוקחים בנות, זורקים אותם החוצה. אני רוצה לספר לכם כמה סיפורים. סיפור אחד, בברוקלין, ב-East 7th Street,
בין אבניו A לאבניו S, יש שם בית הכנסת גדול של ספרדים, יש שם 4 בניינים של מוישה זקיינם, ושם בניתי לספרדים, זה נקרא מסלטון כלים מקווה. זה מקווה שזה ארוך, 7 מטר ארוך ו2 מטר the width, הרוחב, ושם טובלים כמעט 24 שעות כלים. It's a state of the art of מקווה כלים. יש מדרגות לאישה נמוכה שתוכל לטבול, יש גם במים לכלים גדולים, זה יותר עמוק, לכלים קטנים זה פחות עמוק. אני עשיתי לספרדים. עבדתי שם בערך 6 חודשים. 6 חודשים. למעשה, כל פעם שהלכתי בחוץ ברחוב, זה היה בשעה 9 בבוקר, 10, 11, 12, ראיתי בנות יפות נחמדות. בחיים שלי לא ראיתי בנות יפות כאלו. הם היה ספרדי. והם היה ברחוב. לא הלכו לבית ספר. לא עשו שום דבר. אז היה שם איזה רב, השם שלו, אני לא זוכר, אולי מסלטון או משהו כזה. אמרתי לו, כבוד הרב, תדע, הבנות האלו, הם בגיל 10, 11, 12, 13, והם ברחוב. אני לא מבין את זה. בעוד שנה, שנתיים, הם יהיה זונות לגויים בפלטבוש. אז הרב אומר, אתה צודק, אבל יש בעיה. מה הבעיה? אין להם, ההורים, אין להם כסף לשלם שכר לימוד. עכשיו בפלטבוש עוז היה בין 20 ל-30 אלף דולר לילד. אז אמרתי לרב, אז מה? אז אם יהיה זונות זה יהיה יותר טוב? אם הם יבואו הביתה והם יהיה מעוברת זה יהיה יותר טוב? בקיצור, היה שם יהודי שהוא שמע את כל הסיפור ואת כל העסק שהיה לי עם הרב. הוא דווקא היה בן אדם שהוא אחד ממדעי הטבע של הקהילה, הוא שילם את המקווה של כלים, והוא קנה בניין על יד הבית הכנסת, ושם הוא הכניס כל הבנות שאבא והאמא שלהם אין להם שכר לימוד לשלם. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, מאזינים יקרים. כמה בנות הכניסו לתוך הבניין הזה? זה היה בניין של 4 קומות, הכל, וכמה? נו, תחשוב, אולי היה בת אחת, 2 בנות. נו, תחשוב ככה, נו, מה אם 2 בנות יהיו זונות והם לא יהיו יהודים? מה אכפת? אתה לא עברת הריון עם הבנות האלו, מה אכפת לך? כן? shame on you, לחשוב ככה. היה יותר מ-120 בנות במכה אחת. 120 בנות, הם צריכים לבנות בית יהודי, בית כשר, בית של קדושה, והם היה ברחוב, ובעוד שנה, שנתיים, אם לא כבר, הם יהיו זונות, הם מביאים גויים בעולם. וגם פסולים. עכשיו נעבור לסיפור אחר. זה כל סיפורי סבתא. אל תבין אף מילה שאני אומר. אני שקרן. כל מה שאני אומר זה שקר. אבל תברר את זה בעצמכם. תברר אם אני אומר אף מילה שקר. כי אף אחד לא משלם לי להגיד דרשות. זה רק הלב שלי. אני לא יכול לסבול מה שקורה. אני בונה מקוואות בכל העולם. אני הייתי בספרד, בספיין, בשני עירים. אני חושב שהם עירים שהם של ספיין,
של ספרד, אבל הם באפריקה. אחד זה נקרא סאוטה, ועוד אחד אני לא זוכר כעת את השם. זה לא משנה. אני חושב זה היה טרמלינוס וסאוטה. אחרי שאני בונה מקווה, אני שואל לרב שם, נו, מה העניינים, איך הולך, מה אתה צריך עוד עזרה, משהו. אז הרב של טרמלינוס אמר לי ככה, תדע לך שיש לנו בעיה גדול. אצלנו יש 90%, אתה יודע כמה זה 90? אם יש לך 10, אז 90% זה 9 מן 10. הם נשוי תערובת. שאלתי לו, למה כל כך גבוה, כל כך 90%? אז הוא אומר, תשמע, פה זה או שיש עשירים גדולים, או שיש עניים. ובכן, אין להם כסף לעשות סקול בנפרד ליהודים. אז הם הולכים עם הגויים. נו, אם גודלים ביחד, בכיתה א', בכיתה ב', בכיתה ג', אתה יודע מה שקורה, פתאום יש אהבה ופתאום יש חתונה. אז הוא אמר לי, תשמע, אם בת יהודייה לוקח גוי, אז הילדים הם יהודים. אבל מה שקורה, בדרך כלל כל האהבה הזאתי, זה נגמר אחרי כמה שנים, שנה, שנתיים, 3. וכל האלו שהם מתחתנים הם ערבים. דברי מה שאני אומר זה נכון. כי בעיר הזאת יש כמעט כל העיר זה מלא ערבים. במסלמי, במוסלמס, החוק זה שאם האבא הוא מוסלם, אז אם הם מגרשים או אפילו לא מגרשים, אז הלאום זה צריך להיות מוסלם. אז כולם הם לא רק שלא לומדים איתם יהדות, אלא גם מתחתנים עם מוסלמס, ואחר כך, אתה יודע מה שקורה. ככה מתבוללים כלל ישראל בשני עירים גדולים, בסאוטה ובטרמלינוס. אז טלפנתי לאיזה גבאי צדקה של מישהו מולטי מיליונר, ספרה, אדמן ספרה, ואמרתי לו, תשמע, יש בעיה גדול. אף פעם הוא לא טלפן חזרה, כי הגבאי צדקה בדרך כלל לוקחים חבר. אתה צריך לתת להם כספים. אם אין לכם כספים לתת להם, חבל על הזמן. אני הייתי גבאי צדקה הרבה שנים, וכל אחד הוא פעם כסף מתחת לשולחן, אנחנו ניתן לך חזרה. אמרתי לו, חס וחלילה. אני מקבל משכורת להיות בנאמנות. והקדוש ברוך הוא כשרואה שמישהו לוקח גבאי צדוקה והוא לא יושב על ידו לשמוע את הצער של כלל ישראל, בדרך כלל הוא לוקח או הכסף ממנו או הוא לוקח אותו מהכסף. וזה בדיוק מה שקרה לספרה. אני לא בשמיים ואני לא יודע בדיוק למה אבל מה, אני יודע משהו. כמה שבועות אחרי זה הנרס הוא הרג אותו. וכמה חדשים לפני זה ספרה נתת להרבי מטוש במונטריאל $30 מיליון. אני חושב הוא צריך איזו ישועה וזה לא בא ישועה והוא רוצה לקחת את זה חזרה בעורך דין. אחר כך הוא מת, הוא נפטר. הוא נפטר בגלל שלא היה לו לב ואוזן לשמוע לצער של כלל ישראל. לוקחים גבאי צדקה, והגבאי לא אכפת לו שום דבר, רק הוא מקבל אחוזים מתחת לשולחן. והבנות הם street girls, זונות ברחוב. עכשיו, אני רוצה להמשיך. לוקחים בנות בבית ספר, זורקים אותם. אני רוצה להגיד לכם
אני קורא הרבה עיתונות, אני יודע הרבה דברים. העשירים הכי גדולים בעולם אצל היהודים זה לא אשכנזים, זה ספרדים. אשכנזי, אם יש לו $5 בבנק, הוא עושה רעש כמו שיש לו 5 מיליון. הספרדים הם בשקט. אני בונה בכל העולם מקוואות, אני פוגש ספרדים. לתת צ'ק $100,000 בשביל מקווה בשקט שאף אחד לא יודע, זה דבר מקובל אצל הספרדים. הם מפחדים מעין הרע, מפחדים מסירה לגוברמנט. אתם השירים הכי גדולים בעולם. תראה בהולילנד, תראה מה שקורה בארץ. מצרפת בורחים לארץ, אין אף אחד שצריך משכנתה לדירה, באים עם מיליונים, שמים את הכסף. עכשיו אני בונה מקווה באיזה שכונה שהספרדים קנו שם בתים, בונים בתים. הפרזידנט של ארצות הברית אין לו בית כמו זה. והספרדים יש להם מחלה שלא רוצים לשמוע שום דבר, הם רוצים גבאי צדקה והוא שקרן וגזלן. בסופו של דבר, באמת אמרתי לכם שאין סוג א' וסוג ב', זה נכון. יש סוג א' אשכנזים ויש סוג ת', זה הספרדים. אתם האחרון בכל האלף בייס. למה? כי אתם לא נוהגים כמו שצריך לנהוג עם הצדקה שלכם. יש מיליונים לכל אשכנזי, לכל רב שאומר שהוא במקובל ועוד דברים כאלו. מיליונים יש. הספרדים נותנים, זה היה ממש המחיה. מה עם הבנות שלכם שהם ברחוב? עכשיו, מה מחסר לספרדים? למה הם מתחת? האחרון. למה? שצריכים organization. organization זה לא אומר לעשות אורגניזציה ולשים שם מנהל, לא. אתם צריכים להיות organized. אם זה היה קרה לאשכנזים, זורקים 50 בנות, 30 בנות, הבנות הם ברחוב, אתה יודע מה האשכנזים היה עושים? בלי כסף. היה בא לבית ספר, שוברים את החלונות, את הדלתות. הם היה צועקים אחרי כל מלמד ומנהל. הם היה הולך לבית שלו ולצעוק. ואיפה אתם הספרדים? איפה אתם? מה קרה לכם? מה קרה? אני אומר עוד הפעם, אני לא יכול לעבור את זה ככה. אם אפילו לפני יום כיפור אני לא רואה פרוטסט של 20,000 ספרדים בירושלים, בבני ברק, בכל מקום שיש ספרדים, במקומות שזורקו את הספרדים, את הבנות, אז אני אומר לכם, חבל על הזמן ועל הכסף שאתם נותנים תרומות, צדקה, לישיבות, לתלמודי תורה ולמדינת ישראל. אשכנזים, הוא נותן $5,000, הוא כבר בתוך הכנסת, הוא אומר להם מה לעשות עם הכסף. ואיפה אתם הספרדים? שולחים את הכסף, מיליונים, ובסופו של דבר, מה אתם מקבלים בעד זה? שום דבר. אתם לא סוג ב'. You are working the way the last person should be working. אתם עובדים כמו הבן אדם הכי גרוע הוא צריך לעבוד. ואני מאוד מבקש סליחה אם אמרתי דבר שזה לא נכון. אני מאוד מבקש סליחה. I don't want to degrade you. אני לא רוצה לשבר אותכם.
אבל אתם צריכים לעשות משהו בזה. מי יהיה אחראי? מי יהיה אחראי על זה? אני זוכר לפני כמה שנים היה איזה מנהל, הוא זרק בנות של ספרדים, ומה עשו אשכנזים? הם ידעו שזה רצח, אז הרב של איידך ריידס ועוד כל הרבנים באו, וכשהבן אדם הלך לכלא, אז זמרו לו כאילו שהוא מלך המשיח, ימח שמוי מה שהוא עשה, וכל אלה האנשים שזורקים הבנים והבנות, ימח שמם וזכרם. אתם עושים בדיוק מה שהיטלר עשה לנו, בדיוק מה שסדאם חוסיין רצה לעשות לנו, אין בדיוק מה שיאסר ערפאת רצו לעשות. הוא רוצה למחוק את כלל ישראל, ככה מוקחים כלל ישראל. אלה הבנות שזרקו, בוודאי יהיה להם תמיד לב קשה על כלל ישראל ועל יהדות, ואפילו אלו שלא זרקו אותו, האשכנזים. אתם חושבים שהבנות האלה אשכנזים לא כואב להם על הבנות של הספרדים? הם לא מעורב בפוליטיקה, הם רואים, זה חברה שלי, זה ילדה שלא עשה שום דבר, רק דבר אחד שהיא עשה, היא ספרדי. השערות שלה זה שחור, והאשכנזים יש להם שערות לבנים ואדומים. זה ממש רצח. ואם אתם תשבו בשקט, תדע לכם שזה כבר עבר כל הגבילות, ואף פעם לא תהיה חינוך טוב לילדים ולילדות. עכשיו, אני צריך להגיד לכם, הספרדים יש להם, הם בונים בית הכנסת ענקים יפים. עכשיו אני בונה מקווה לנשים לקהילה ספרדית פה בארץ, הקרמיקה זה עם זהב. זהב, יש לזה זהב. 17 karat gold. זה ממש משהו. אבל תשמע, מה יש לכם אם יש לכם בית הכנסת ואין לכם מתפללים, אין לכם מעט תאורות, אין לכם הילדים והילדות לבוא להתפלל שם. עכשיו אני עוד הפעם אומר לכם, אני לא בשמיים, אני סתם בן אדם פשוט שכואב לי צער של ישראל, של עם ישראל, של כל ישראל. דע לכם, למה קיבלתם בתחת בצרפת שכולכם צריכים לעזוב את כל הכסף שיש לכם בהשקעה וכל העסקים שיש לכם? למה קיבלתם ככה מהקדוש ברוך הוא? למה? זה אין ספק, כי אם אתם נותנים לילדים בסעודה ללכת לבית ספר גויים, ופה אתם נותנים שהילדים שיזרקו הילדים שלכם בחוץ, אז מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא אומר, אם זה ככה, אז אתם תעוף מפריז, מצרפת, וזה עדיין לא גמור, זה רק התחלה. תראה מה שיקרה, רק תהיה רגוע ותראה. אני בניתי כמה מקוואות בצרפת. בניס בניתי מקווה יפה מאוד, וכולם בוכים. $500,000 בשביל מקווה, $1,000,000 בשביל בית הכנסת, ועכשיו הרבים מושלים שם. אז למה לא? מה אתם עושים לילדים האלו? זה הקדוש ברוך הוא נוהג את עצמו מידה כנגד מידה. לא אכפת לכם שהילדים הם בחוץ, לא אכפת לכם שהילדים הם אינטרמרית נשוא התערובת, לא אכפת להם שהם זונות ברחוב בניו יורק, בברוקלין,
נו, לא אכפת לקדוש ברוך הוא שאין לכם בית. לא אכפת גם כן. אני מאוד מבקש עוד הפעם, אל תעשה אורגניזיישן. אתה יודע, בארצות הברית לא רוצים לעשות כיבוד אב ואם, בגלל שזה קשה מאוד, אז עושים יום אחד, Mother's Day ו-Father's Day, יום האמא, יום האבא. אל תעשה את השטויות האלו, אל תעשה אורגניזיישן. תתארגן בעצמכם ותתחיל את המלחמה, כי אם אתם לא עושים את זה, הקדוש ברוך הוא לא יסלח לכם, וגם הבעלבתים של אשכנתוזים גם יזרוק כל הילדים שלכם, וגם מהמקוואות הם יזרקו אתכם, ומכל דבר שבקדושה יזרקו אתכם. ותגיד לאדמונד ספרס, היורשים של אדמונד ספרס, שילך לתת לו עוד רב אשכנזי $30 מיליון. אתה יודע כמה ילדים היה יכולים להכניס לקדושה, לתלמוד תורה, לישיבות והבנות לבית ספר? אתה יודע כמה בנות? כמה ילדים היה יכולים לחסוך? אוקיי. עם זה אני גומר עוד הפעם. עד שאתם לא מתארגנים, אז אתם לא סוג ב', אתם בכלל לא סוג ת' באחרון. אתם לא סוג בכלל. אתם פושעים ואתם טיפשים. אני מבקש מכם לא לעשות את הדברים כאלו, ולא לתת שזה ימשיך ככה. כי הכסף זה שלכם, של הספרדים. רוב הבניינים פה, אפילו אצל אשכנזים, זה בא מספרדים. אוקיי. שיהיה לנו יום כיפר טוב, צם קל, ושיהיה לנו בשורות טובות, ושיהיה לנו שנת גאולה וישועה, ושיהיה לנו שנת שאנחנו דואגים שהילדים יהיה safe, בטוח, safe, proper schools, no sexual abuse in the schools, and כל הדברים שצריכים לילדים שיוכלו לגדל על פי דרך התורה והקדושה, עד שיבוא המשיח לגלנו במהרו בימינו. אמן. אמן. רציתי להגיד קצת דיווח. מילסא דבדיחסא. באמת הקדוש ברוך הוא רוצה לשלוח משיח. הוא רוצה לשלוח, הוא רוצה לגאול אותנו. הוא אוהב אותנו ואנחנו אוהבים אותו. אתה מכיר את השיר, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. אם הייתם יכולים לשמוע, הייתם שומעים מה שהקדוש ברוך הוא מזמר. כלל ישראל, אני אוהב אתכם. אין לי עוד כלל ישראל, זה רק אחד שיש לי. אבל מה? באמת מה? זה כתוב, השם מתימן יבוא. המשיח הוא יהיה ספרדי. בסופו של דבר, הוא לא יכול לבוא. כדי מה שהאשכנזים יעשה למשיח, הם ידפוק אותו ככה, הם יקראו אותו שמות. בשביל זה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לשלוח אותו. ואם אנחנו נעשה שיתוף פעולה, אין דבר כזה, ספרדים, אשכנזים, יש כלל ישראל, אז המשיח יבוא תכף ומיד במהרה בימינו. אמן.